En la playa también hay. Acum pe bența jungle. Nu s-a tras numai stule. Și what my daddy? Da, Andreu, am adrich. Hola, Andreu. El Moreno. Cine Moreno? Miki și-a mai ahora. Miki Maus. חובר מהרביעי כבר לפרחה התחילו להיות נעים, יעד קצת גשם, יעד קצת שמש עוד קצת גשם די עם הכל נחמל, אבל מה שראינו זה רק כמה קופים, חזירי בר וחיכויים לטרנטולה נקווה להמשך יפה יותר נקווה אצלכם